Shalom. Me'av'esrim. Me'asa Avram. Avram ra'a anavim. Vayishlach yado. Vayikach et ha'anavim. Vayochal. Vaye'ehav otam. Katal. Vayiktol. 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 Ma ya'ase Avram? Avram yir'e anavim. V'shalach yado, v'lakach et ha'anavim, v'achal, v'ahav otam. Yiktol, v'katal, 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 v'katal. Ma ya'ase Avram? Avram yir'e chos halav, v'shalach yado, v'lakach et hakos, v'shata, v'sam otah al hashulchan. Yiktol, v'katal, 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 v'katal. Me'asa Avram? Avram ra'a chos halav, vayishlach yado, vayikach, vayesht, vayasem otah al hashulchan. Katal, vayiktol, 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 vayiktol. Ma'ase? Ani eshlach yadi, v'lakachti te'ena, v'achalti otah. Katal, kamti, lakachti, yashavti. V'katal, v'kamti, v'lakachti, v'yashavti. Ma e'ase? Ani eshlach yadi, v'lakachti te'ena, v'achalti otah. Yiktol, v'katal, v'katal. Me'asiti? Shalachti yadi, v'ekachti ena, va'ochal otah. Katal, va'iktol, va'iktol. Ma e'ase? Ani er'e chos yain. V'shalachti yadi, v'lakachti et hakos, v'shatiti. V'shatiti? Lama v'shatiti v'lo v'shatiti. V'katal. V'kamti. V'lakachti. V'yashavti. Pe'alim shalosh he, lo ya'asu chazot. Asiti v'asiti. Shatiti v'shatiti. Aliti ve'aliti. Ma e'ase? Ani er'e chos yain. V'shalachti yadi,
ולקחתי את הכוס ושתיתי. יקטול, וקטל, וקטל, וקטל. מה עשיתי? ראיתי כוס יין. ואשלח ידי, ואקח את הכוס, ואשת. קטל, ויקטול, ויקטול, ויקטול. יקטול, וקטל, וקטל, וקטל. או ציווי, וקטל, וקטל, וקטל. בועז. נני. לך ולקחת את החרב ונתת בידי. לך ולקחת ונתת. קטל, קמת, לקחת, ישבת. וקטל, וקמת, ולקחת, וישבת. פעלים שלוש ה לא יעשו חזות. עשית ועשית. ראית וראית. עלית ועלית. אמרתי ואמרתי. אמרת ואמרת. אמרנו ואמרנו. לא. לא. אנחנו אמרנו ואמרנו. את אמרת ואמרת. אתם אמרתם ואמרתם. רק אני ואתה. רק אני ואתה. בועז. נני. לך ולקחת את החרב ונתת בידי. טוב. בועז. נני. לך וישבת על הכיסא וקמת ועלית על הכיסא, וירדת ושבת אליי. מה יעשה בועז? בועז ילך וישב על הכיסא, וקם ועלה על הכיסא, וירד מעל הכיסא, ושב אל בית. טוב מאוד. וקטל. שב. ושבת. ושבתי. ושבה. ושבו. ושבתם. ישב. וישבת. וישבתי. וישבה. וישבו. וישבתם. שמו אשר. בועז ואשר. לכו וישבתם על הכיסאות וקמתם ועליתם על הכיסאות וירדתם ושבתם אליי. מה יעשו הילדים? בועז ואשר ילכו וישבו על הכיסאות וקמו ועלו על הכיסאות
ויירדו מעל הכיסאות, ושבו אל בית. טוב מאוד. יעל, קחי את הכותונת הזאת והלכת אל דבורה ושמת את הכותונת על ראשה. מה תעשה, יעל? תלך אל דבורה ושמה את הכותונת על ראשה. מה עשית, יעל? לקחה את הכותונת ותלך אל דבורה ותשים את הכותונת על ראשה. דבורה, לכי אל הבית ועמד בפתח הבית וקראת בקול גדול לאמור לי הבית הזה. מה תעשה, דבורה? תלך אל הבית ועמדה בפתח הבית וקראה בקול גדול לאמור לי הבית הזה. לי הבית הזה! דבורה ויעל לכנה אל השה ההוא וקרבתן אליו ושמתן ידיכן על ראשו ושבתן אליי. מה תעשינה הנערות? תלכנה וקרבו אל השה ושמו ידיהן על ראשו ושבו אל בית. טוב. דבורה, לכי וניגשת אל יעל בלט ושמת את ידייך על עיניה ואמרת אליה, מי אני? מה תעשה, דבורה? תלך וניגשה אל יעל בלט ושמה ידיה על עיניה ואמרה, מי אני? מי אני? הרבקה את? לא, אינני רבקה. דבורה! לכנה אל הבית ולקחתן משם עצים ומקלות. ויצאתן וישבתן פה תחת העץ. מה תעשינה הנערות? תלכנה אל הבית ולקחו עצים ומקלות ויצאו מן הבית וישבו תחת העץ. לכו ולקחתם פרח
ושבתם ונתתם בידי. טוב, יפה מאוד. יעל, קחי את החרב הזאת והעלית אותה שמה, ושבת אליי. מה תעשה, יעל? תעלה את החרב ושבה אל בית. טוב, עלי שנית והורד לי את החרב. מה תעשה, יעל? תעלה שנית והורידה את החרב. טוב. מה עשית, יעל? לקחה את החרב ותעל אותה ותשוב אל בית. ותשמע את מצוות בית ותעל שנית ותורד את החרב ותיתן אותה ביד בית. היום, היום הזה, היום, עתה. מעשה? קטל, ויקטול, ויקטול, ויקטול. מה יעשה? יקטול, וקטל, וקטל, וקטל. או ציווי, וקטלת, וקטלת, וקטלת. שלום,